המחאה של תושבי יהודה ושומרון על הביטחון בכבישים נושאת היום פרי. יום חג. יום חג לשומרון, יום חג למדינת ישראל. ראש הממשלה הגיע ליישוב צופים על מנת לחנוך את כביש עוקף נבי אליאס. יש פה מעשה ציוני, יהודי, לאומי והיסטורי. ממש כך, אין כאן הפרזה. על הכביש הזה נוסעים אלפי רכבים בכל יום. עורק תנועה ראשי שמחבר בין תושבי השומרון למרכז הארץ. עד עתה נאלצו הנהגים לעבור דרך הכפר נבי אליאס, בכביש משובה שהפך גם למוקד לאירועי טרור. זה משמח, אבל זה פסיק. זה צריך לסדר פה את כל הכבישים ביהודה ושומרון. חייבים. מדובר פה בהצלת חיים, גם מבחינת פיגועים וגם מבחינת הכבישים, התאונות הדרכים, שזה פשוט סכנת נפשות. עוקף נבי אליאס שנמצא ממש כאן מאחוריי, זה הכביש הראשון ביהודה ושומרון שהממשלה הנוכחית תכננה וסיימה את סלילתו. עלות הפרויקט כ-60 מיליון שקלים, ומטרתו לפתור את המצוקה הבטיחותית והביטחונית באזור. הכביש הזה היה כביש מסוכן מאוד. ועכשיו הכביש החדש נותן לנו כהורים תחושה יותר, תחושת ביטחון, תחושה נוחה, אפשר לשלוח את הילדים יותר בשקט לבתי הספר. עוקף נבי אליאס הוא כביש עוקף ראשון מבין סדרה של כבישים שיאפשרו בעצם תנועה שהיא תהיה יותר בטיחותית ויותר בטוחה ותמנע חיכוך במעבר בתוך היישובים הפלסטינים. כביש עוקף חווארה הוא אחד הכבישים שאושרו וטרם נסללו. בינתיים התושבים נאלצים לעבור בלב עיירה פלסטינית עוינת ומוקד טרור. זו תקרית שבה חסם אמבולנס פלסטיני נהג ישראלי שרכבו נרגם באבנים. עוקף חווארה ועוקף אל-ערוב, שני העוקפים הגדולים. אנחנו מקווים בשבועות הקרובים להתחיל כבר בעבודות הראשוניות. כזכור, בעקבות מחאת המשפחות השכולות, הממשלה הבטיחה להשקיע כ-800 מיליון שקלים לשיפור תשתיות הביטחון ביהודה ושומרון. היום חנוכת כביש עוקף נבי אליאס הוא הסנונית הראשונה, בתקווה שכל ההבטחות אכן ימומשו בזמן הקרוב.